אדוני היושב-ראש, תודה לך. אני רוצה לספר לך שאנחנו היום התכנסנו לכינוס מאוד מיוחד וחשוב בשדולה שלי לפתרון הסכסוך הישראלי-ערבי בכנסת, לכנס יחד עם ה-INSS, המכון למחקרי ביטחון לאומי, יחד עם גלעד שר, ראש המרכז למסע ומתן יישומי, ודוד גורדון, שעצר תערוכה, בעצם עצר באלף את הארוחה, פרויקט שהושק לכבוד 70 שנה למדינת ישראל, שמציג, אדוני יושב ראש, 10 פרקי מסע ומתן מסעירים שהיו והניבו הסכמים, בחן שם את המתווכים, את התפקיד של המנהיגים, ובשורה התחתונה אמר, אדוני יושב הראש, משהו שאני מקווה שאתה מסכים לו, שבסוף כדי לפתור סכסוך צריך לשבת לשולחן מסע ומתן ולדבר, לאו דווקא להשיג הסכם, אבל לדבר. דיברנו שם על האובדן של החדווה של הממשלות שלנו האחרונות, לדבר עם הצד השני, עם הצד הפלסטיני, עם העולם הערבי, לנסות להגיע לפתרון הסכסוך הזה. למדנו שבעצם, גם מסכסוכים קודמים, שאין דרך אחרת מלבד דרך המסע ומתן, שזה שם הפרויקט שהשקנו יחד עם ה-INSS ושם התערוכה, שהם השיקו, ואני רוצה לבקש מהבית הזה ומך, אדוני היושב ראש, שאנחנו נמלא את תפקידנו פה בבית הזה, ללחוץ על הממשלה להכיר בכלל, להיזכר בכלל שיש סכסוך עם הצד הפלסטיני, עם חלקים גדולים בעולם הערבי, שאי אפשר לפתור את כולו, אבל שיש לנו חובה לנסות ולפתור אותו, ולא רק לנהל את הסכסוך, להכיר בכך שמנהיגים נבחרים בשביל לנסות לפתור סכסוך ולא לנהל אותו. כדי לנהל סכסוך יש לנו, ברוך השם, צבא שאתה היית בו, ושבק ומוסד וכוחות ביטחון וחיילים וחיילות מצוינות, הם ינהלו לנו את הסכסוך. אנחנו כמנהיגים מוטלת עלינו חובה לנסות ולפתור את הסכסוך המדמם הזה, וצר לי שאנחנו נמצאים בממשלה, או בעידן שיש בממשלה, עם תבוסתנות מדינית קשה מאוד, בכיפאון מדיני קשה מאוד. צר לי שהדגל המדיני, שאני מדבר עליו שוב ושוב, גם בבית הזה, הוא כבר לא הדגל הכי חשוב, הוא מוכבה, בוודאי בימין, לצערי, גם בחלקים רבים, במרכז שמאל של המפה הפוליטית, ואנחנו פה גם ממפלגתו של יצחק רבין זכרו לברכה שנרצח על הובלת הדגל המדיני, צריכים לומר יחד עם כל אחד מחברות וחברי הבית הזה שאנחנו את הסכסוך הזה ננסה לפחות לפתור, נשקיע את תעצומות הנפש והמנהיגות שלנו בשביל לפתור, כי הסכסוך הזה, אדוני, ובזה אני מסיים, הוא שורש הרע בהרבה דברים בחברה הישראלית, בכלכלה שהיא עם פערים, ובהסתה אחד נגד השני, ובמוסר ישראלי ויהודי שאנחנו מחויבים כלפיו לרדוף שלום ולא עושים את זה. אז אני מקווה, אדוני, שגם הכנס הזה היום וגם אנחנו בבית הזה נזכור שיש לנו סכסוך לפתור, שהוא ראשון בסדרי עדיפויות, ושנעשה קצת יותר בשביל להשית על העם הזה ועל העתיד שלו ועל החזון הציוני עתיד טוב יותר. תודה, אדוני.